צריכים לדעת חודש אלול, כי תצא, כי זה בגימטריה 30, 30 יום של מלימי אלול, תצא, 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 תצא מההרגלים שלך, תצא מכל מה שאתה מכיר, כנס אח שלי למקום אחר שבמשך השנה היית בו קצת פחות ואולי לגמרי לא, שזה נקרא להרים עיניים למעלה, קצת הסתכלות מחוץ לקופסה, קצת הסתכלות על ענייני עולם הבא, קצת על הנשמה, שימו לב על הנשמה. כל השנה אנחנו עסוקים על המחיה ועל הכלכלה ועל תנובת השדה, עסוקים בעניינים של ומעבדה וכל מיני, שוכחים את המטרה שלנו. חודש שלול זה חודש של, שיש בו שלט עצור, אומר לך אח שלי סטופ, עצור, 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 תתחיל להתבונן, תתחיל להתבונן מה קורה איתך, מה סביבך, מה אתה עושה עם עצמך, מה מטרת חייך, בשביל מה באת, על מה בזבזת שנה שלמה, שנה מתוך החיים שהם מחוברים מכמה עשרות שנים, וזה הרבה. מה עשיתי עם השנה הזאת? אתם יודעים שיש חשבון נפש. בורא יתברך נתן לאדם סטופרים בחיים שלו, משהו שעוצר אותו. יש יום, יש לילה. הלילה בא לעשות חשבון נפש. בוא נעבר על היום שלם. מה עשיתי עם כל השעות שהיה לי? עבדתי את השם, עשיתי מה שמצופה ממני, מילאתי את השליחות שלי בעולם הזה, או שמא חלילה מרדתי בר מינן, שמנו, בגדנו, גזלנו. יש שבוע, יש סוף שבוע, יש שבת. שבת קודש זה זמן של מחשבה על שבוע שלם, מה עשיתי עם שבוע שלם? מזמור של יום השבת. שבת מלשון תשובה. שבת זה יום של תשובה. יש חודש, יש ראש חודש. ראשי חודשים לעמך נתת זמן כפרה לכל תולדותם. עצירה, מנה, מה עשיתי עם חודש? חודש, אתה יודע מה זה חודש? 30 יום, מה עשית שם? יש חודש, יש שנה, יש ראש השנה. כאן עושים חשבון נפש על שנה שלמה. מה עשיתי שנה שלמה? שנה שלמה, 365 יום, מטורף. עלפו ככה, ככה עפו. מה עשיתי איתה? מילאתי את חובותיי, או שמה, מעלתי בתפקידי, שכחתי את המטרה שלי ולא היה יום המיטה מול עיניי. זו פשיעה. אני לא מתבונן על המטרה שלמענה נשלחתי.